נגיד שעכשיו רע לך, בסדר? בוא נלך איתך על המקרה הקיצון. עוד פעם, אני לוקח את זה לקצה, כאילו זה הכי קיצון, כי אין פה באמצע. נגיד שעכשיו רע לך, נגיד שעכשיו יש פה שריפה, אין לך איך לברוח, ורע לך. והשריפה למזלך הרע, היא לא שורפת אותך בבת אחת, היא שורפת אותך לאט לאט, לכן אתה צריך איכשהו להתמודד. עכשיו אני אשאל שאלה, לא יצויר שלא היה מקום, כל מימד המקום כולו לא היה, האם היה רע לך מהשריפה? לא. עכשיו אין למה, שאתה חווה את המקום. עכשיו אני אגיד לך טוב, תקשיב, אילן אין מקום. אתה יודע, אתה אומר לי, מה לעשות עם השריפה? אני אומר לך, עזוב, אין מקום בכלל. מה אתה שואל? אין שריפה, אין אתה, אין אש, אין אירוע. עכשיו, לא יצויר שהיית מצליח לחוות בתוכך, לחוות את האין מקום. האם הייתה לך בעיה? כשאתה אומר לחוות, זה מה זה? זה לדמיין? לא, להרגיש. להרגיש זה רגש. כן, רגש. זה לא יעזור לך לדמיין. בסוף אתה צריך להרגיש. לא יעזור לך לדמיין. אתה צריך להרגיש את זה. אז אני רוצה להביא אותך למקום הזה של להרגיש. הקפיצה שעשית היא... לא, שאלתי, לו יצויר שהיית מרגיש. לו יצויר שהיית מרגיש? לו יצויר שהיית מרגיש, שלך הבעיה? לא. הם מציירים אותי ככה, אתה אומר. נכון, לו יצויר שהיית מרגיש, לו יצויר שהיית מרגיש, שהוא גורם לך להרגיש, הייתה לך בעיה? לא. תחשוב, לא יודע, תחשוב. מה זאת אומרת? אם היית חווה היעדר מקום, האם הייתה לך בעיה? לא, כי אם אין מקום, אין כלום, אין בעיה, נכון? אבל המילה חווה לא כך מתאימה לי. נכון, כי גם לא היית חווה, נכון? כי לא היית חווה, לא הייתה לך, לא היה אני ולא אני, לא היה כלום, לא הייתה לך בעיה, כי לא היה אתה שיהיה לו בעיה, נכון? עכשיו, השאלה היא זה איך מתחברים לזה, ומה אמרתי לך? על ידי שאתה שואל האם זה נכון, ואני אקח את זה עכשיו לקיצון, כי זה הכי קיצון. האין מקום לצורך העניין זה השכל הכי גדול, בסדר? כי אפשר עוד להגיד אין רצון, דברים אין אני, זה דברים קטנים. בוא נלך על האין מקום, נכסח את כל המציאות בבת אחת, תחזור אחורה לפני כל מה שהיה. עכשיו נשאל רגע אחד על האין מקום. אתה אומר איך אני מרגיש, איך התודעה שלי מתחברת לאין מקום ונעלמת. כי לצורך העניין, אם האני יחווה את האין מקום, אז הוא ייעלם. או שהוא יהיה אני אחר, האני שהיה לפני הכל. עכשיו השאלה זה איך אתה חווה את זה. ואני עונה לך על ידי שאתה שואל את השאלה, האם באמת יש מקום או אין מקום? על ידי שאלה, זאת אומרת, אתה, יש לך אפשרות אחת שאין מקום, יש אני. יש אפשרות אחת, תפיסת מקום, הנה מקומות שונים, ואפשרות שנייה שאין מקום. עכשיו, אתה אומר, וואלה, אילו רק הייתי חווה את האין מקום, לא היה לי שום בעיה. עכשיו, השאלה היא, זה איך חווים את זה? ואני עונה לך על ידי שתשאל מה האמת. האם באמת יש מקום או אין מקום? ואם אתה תחקור, ואיך מגלים את התשובה? איך מגלים את התשובה? על ידי ששואלים, מה זה מקום? יש מקום במקום. קודם כל, מה זה מקום בכלל? מה זה מקום? שורים מקום, מה זה מקום? אבל אני רק רוצה ללכת איתך לסוף. אם תחקור האם יש מקום או אין מקום, ואתה בשכלך תגיע למסקנה שאין מקום, אתה תחווה את האין מקום. אבל השכל שלי הוא שכל של... קודם כל ברמה של הדרך, הבנת את הדרך? השכל שלי הוא שכל של יש מקום. בסדר, זו שאלה אחרת. אתה יכול להגיד, אני לא יכול להגיע לזה. אבל קודם כל, אבל הבנת קודם כל... אבל זאת בלא... השאלה. לא, לא, זה לא נכון, כי אתה לא ניסית, ניסית? ניסית לחקור? אם יש מקום או אין מקום? עד הסוף? מנסה, בסדר, אבל אני לא קודם כל בלוגיקה, ברמה הלוגית. אני אומר טריליון שנה עכשיו. לא משנה, קודם כל אני טוען ברמת ההגדרה, ברמת ההגדרה. ברמת ההגדרה הלוגית. השכל של היש מקום לא יכול, לא יכול לחקור את האין מקום. אתה טוען, אתה אומר משהו אחר, אתה אומר שטכנית אין אפשרות לעשות את מה שאמרתי. אתה אומר מילה טכנית, זה לא אומר כלום. אתה אומר, השכל הזה מוגבל, הוא לא יכול לחוות, הוא לא יכול לחוות את האחדות, זה מה שאמרת. השכל הרגיל שאני משתמש בו, שהוא שואל את השאלה הזאת שאתה... הוא לא יכול לחוות. הוא כמובן לא יכול לחוות וגם לא יכול לענות על השאלה, הוא יכול לענות, כן, כאילו נכון או לא נכון, אבל זאת תשובה סכמטית. לא יצויר, לא יצויר שעכשיו היה בדק זהב. אני נותן לך שלוש משאלות. ואחת מהמשאלות היית מבקש ממנו שייתן לך בשכל לחוות את האין מקום. בסדר, נניח שיש לך את היכולת הזאת, נניח. האם אתה מסכים איתי? למרות שיכול להיות שכבר יש לך את היכולת, אתה רק לא יודע שיש לך אותה, גם זה אפשר, אתה יודע. יש הרבה אנשים, ילד קטן, הוא לא יודע שהוא יכול ללכת, ואז הוא מגלה שהוא יכול ללכת. בסדר? פעם לא ידעו שאפשר מחתיכת פלסטיק לעשות אור. עכשיו חיברו כמה חוטים ויצא אור. לא ידעו, אבל זה נראה פלסטיק, אז עשו מזה אור. הרעיון הוא שקודם כל מבחינת הדרך, מדובר פה, ואני אתן את זה ברמה הכללית יותר, לא על המקום, מדובר פה על עניין אחר, על עניין של אחדות, תפיסת האחדות. אם האדם תופס את המציאות כדבר אחד, זה טוב לו. באחד לא שייך רע, לא שייך ספק. לדוגמה, אם עכשיו מישהו מנסה להרוג אותך ואתה לא יודע מה לעשות, ורע לך מזה, זה כי אתה חושב שיש טוב ורע.
אבל אם היית חובש את זה אחד, לחיות ולמות, לא היה לך שום בעיה, מה אכפת לי, למות ולחיות זה אותו דבר. עכשיו השאלה נשאלת זה איך חווים את האחדות. קודם כל, הנושא פשוט, כל הבעיות בעולם הם בגלל חוסר אחדות, בגלל שיש לך טוב ורע. את זה אני רוצה ואת זה אני לא רוצה, זה ישנו וזה איננו. אין אפשרות להרגיש רע אם אין לך שני דברים נפרדים אחד מהשני. עכשיו השאלה נשאלת היא, זה איך אני יכול להתחבר לחוויית האחדות. אז קודם כל אמרנו שמבחינת המציאות האובייקטיבית, עכשיו נשאר מי זה אמר שזה אובייקטיבי, כי אנחנו רק מבינים את זה בשכל שלנו, אבל מבחינת המציאות האובייקטיבית, כרגע הכל אחד. בו זמנית שזה גם דברים נפרדים. עכשיו השאלה זה איך מתחברים לזה. ומה שאני אמרתי, על ידי שאתה שואל ומתבונן ומחפש את האמת. זאת אומרת, אתה צריך לקחת את לשאול את עצמך, האם באמת זה אחד, כן או לא. ואם אתה תמסור את נפשך להתעמק בדבר הזה, אם זה אחד, כן או לא, עד שתגיע לרמת מוחלטות, ומה זה אומר האחד הזה, ואיך יכול להיות שמאחד נהיה שתיים, ואם זה אחד, אז למה זה שתיים? אם אתה תבין את זה בשלמות, תבין, בשכל שלך תבין בשלמות את העניין של האחדות, ולא משנה עכשיו אם זה אפשרי להבין או לא. לו יצויר שתבין, אז כאשר אתה תסתכל מולך על שולחן, אתה תראה שולחן, אבל אתה גם תראה דבר אחד, אתה כאילו תראה אותו אחד עם הכל. עכשיו, כל דבר שמעניין בעולם, יש לו שורש. ואם היית מגיע לשורש של האחדות, אז היה לך את כל העניין שבעולם. כי כל הדברים שמעניינים בעולם, הם ביטויים של דבר מעניין אחד. שממנו התפצלו כל מיני דברים מעניינים. אבל אם תבין את הדבר המעניין ביותר, במילה יהיה לך את כל דבר, במילה שום דבר לא יעניין לך, כן? כי כבר תתענה בשורש. מי יכול להסביר?